מי שתספר איפה אנחנו. אנחנו פה בחוף גורדון, אני לא רואה כלום. כרגיל גורדון, נו. אני לא רואה כלום חוץ מהפנס הזה כי זה מסנבל אותי, אנחנו שותים. בלטיקה, אני שותה לפחות. כן. זה די נחמד פה, את האמת. חכו, יש לי נורא חשובה. בנצי, ספר חבר'ה. לא, בנצי, תראה את עצמך. I can't see a fucking... בוא תקרב יותר. Yeah, you're ugly. ככה זה רוב הצילומים אצלי, כל פעם יוצאים בלילה. הברק לא זה. אוקיי, אני עדיין לא שתיתי, זה עדיין סגור, כנראה אקח את זה הביתה. That was lovely, Misha. Yes, this is me. We're not very drunk, but still this is fun. My feet, my beer, מישה. and another can of beer that I have My already. brother. Baltica. בוא Russian stuff. תלב אותי לידך. תעשה רגע בפוטו שלו. Russian stuff. לא, זה לא צילום, זה רק וידאו. יהיה מישהו. אני אראה את זה לאמא שלך אחר כך. תראה לה, היא יודעת שלה לשתות בירה, היא הביאה לי כסף. God, you gotta love your mother. Yeah. Scary. Very. Can you see the moon?